בלעדייך אין לי שום דבר, ילדה סוכר, את נוסעת ואני נשאר, רק איתך הייתי מאושר, מחכה שתחזרי אליי. את לא כאן והכל נראה אחרת, לא כאן והזמן לא עובר, את לא כאן ואת לא חוזרת, אבל אני פה ואני זוכר, מבטיח לחכות לך עד סוף העולם, לאן שלא תלכי גם הלב שלי שם, מגיע הלילה אני ער לא נרדם, בנשמה שלי קר גם כשבחוץ זה חם, והם אומרים לי שחבל עליי, מסבירים לי שזה לא כדאי, שואלים אותי עד מתי, כי יש עוד את כל החיים לפניי. ילדה סוכר, את נוסעת ואני נשאר, ובלעדייך אין לי שום דבר, אני מתגעגע, החיים תפסו אותי לא מוכן, כבר מזמן הבנתי למה מכוון, נשאר לא מוגן, רוצה לדעת ולא להאמין, רוצה להרגיש ולא להבין, כל הדרכים מוליכות אותי אליי, אחרי שנים שחיפשתי אחריי, עכשיו אני הולך לישון לבד, בורח לאחות, מתהפך מצד לצד, הולך לחוץ, שאנחנו לחוץ, אנחנו כל אחד לחוץ. The potatoes and sweet. Yeah? Sweet. What are they called? Yeah, sweet potatoes, yams.
יו, זה הפינאלי, סבלימינלי, ריקלי, נתקע לי. נכנסתי למשחק, למה המשחק אוניברסל, לא נורמלי, זה בא לי, היפ-האפ אורגנל. אוכל את כל המתחרים ותקרא לי קניבל. כל מה שצריך זה פטיפון, מיקרופון, כישרון, סגנון. כל שיר נהיה המנון, אני האור מציון, ואין לי מחירון, אז שכולם יפלו, אני אהיה כאן אחרון. סאב, מרו מרו, נאמבר 1, איצ'יבן. לא בזרם של כולם, אבל בזרם של אדם. אני מטורף, כמו כפית של קוקאין, אבל חכם. שם טבסקו על קנדום, בנות אומרות שאני חם אם נרטבתי. בחיים אני לא מחליט, ואם רציתי את סיימן הייתי מעביד. אז תבין, חוקים עליי לא תופסים, עובדה אני לא איתו, אבל כולם קונים לא מחזיקים. מרימים את המסיבה, אנשים אחד על השני בתוך הרחבה, אז תרימו את הידיים אל השמיים, תנו לו בכבוד, תנו לו גם ב... אתם מבינים את העניינים, הם מרימים את המסיבה, אנשים אחד על השני בתוך הרחבה, אז תרימו את הידיים אל השמיים, תנו לו בכבוד, תנו לו גם ב... למה אם היו מוכרים מילים, אז אני חנות מפעל. סבלימינל מפיל אויבים יותר מסטיבן סיגל. מחכים לדיסק יותר משחיכו למונדיאל. יש לי טקטיקה מילולית קרבית, דרגה של רמטכ"ל. אני המקור, בלי שום קשר לציפור. אני הראשון שכל אחד מכם יזכור. אלוהים ישמור, האור רותח כמו קיטור. לא מחכה בשום תור, ישר חותך כמו מסור. תזכור, סנדק חכם לא הולך יחף. איש המערות לא מפחד מהטלף. סב שולף תעשייה שלמה מהמרתף. נושף לכם בעורף, תאמינו שזה לא אל תתבלבל, מאחורי האור עומד אח שלי הצל. תתפלל שהקרטל של ישראל אומר חיים מסובכים אבל אל תתעסק עם מוות. מה?